מה שנראה לכם פה זה טבלת קודים מאוד חשובה, משמעותית בתורה, על הופעת ישראל ושבת, ונראה דברים מעניינים ביותר גם קשורים לקבלה. אמנם המקור שעשינו את זה באנגלית, אבל נסביר לכם בעברית, והחשיבות של הקודים האלה שתראו מאוד גדולה. אם כן, מה אנחנו רואים פה? אם כן, נסתכל פה ונתבונן טוב במה שקורה, דברים מעניינים כמובן, וחשובים לדעת על קודים בתורה. זו דוגמה גם קלאסית של קודים בתורה, היות והטבלה היא טבלה מפורסמת שכל אותיות התורה מופיעות באות אחרות. כמובן שזה היסוד כבר לפני 800 שנה, רבינו בכר השתמש ב... שיטה הזאת לעניין של המולד הראשון, שהריח, על פי זכבים את המולד עד עכשיו, וידוע גם שהרמק, כמו שקודברו, מביא את העניין של דילוגים, אבולאפיה מביא את העניין של דילוגים, והרוקח על התורה, כן, לפני הרבה שנים, ככה שהעניין של קודם בתורה זה דבר מבוסס וידוע. וידוע גם שהיום בתקופתנו הגדולים, גם שום זמן רואה מה זה עשה לו, פישר, ואחרים מאוד מודדים את העניין הזה, שזה מחזק תורה משמיים, כן, זה חשוב מאוד, בדורנו לצערנו, האמונה קצת חלשה, בזכות האמונה ישראל יצאו מצרים, בזכות האמונה, חוזר אמרים נצא מהגלויות הזו, אלו, גלות של ישמעאל, גלות של אדום, רב ישראל עושים דברים לצערנו לפי מה שאמרו לכם, כן, הר הבית עדיין לא גם בידינו, כבר יוסף עדיין לא בידינו, כן, יש עוד דברים לחזק אמונה, כמובן, לשמור גם הקדושה, אין כבר. כל עוד נראים פה את הטבלאות, וכדאי מאוד להתבנן בהן, גם שהן מאוד משמעותיות, וברור שהלימודים שנראה יהיו מאוד מאוד חשובים. כן, מה אנחנו רואים פה? אז נתבונן טוב ונראה פה את הדברים האלה. כן, הכל מופיע דרך אגב דילוג של 50 אותיות, כן? 50 אותיות זה 50 שערי בינה, זה סוד של הקודים, יש לנו שהקודים קשורים. אם כן, מה יש לנו פה? נראה, הכל מופיע בספר בראשית א', וקצת מבית. אם כן, מה מופיע פה? אז תסתכלו טוב, תראו משהו מדהים. אנחנו רואים פה, בפסוק יום השישי ויחול השמיים, ממש את המילה ישראל. רואים בצהוב, ישראל, כל שבע אותיות. ישראל, כל שבע אותיות. וחוצה אותו, משהו מעניין, ישראל, כל 50 אותיות. כל 50 אותיות, פשוט לא יומן. ישראל, כל שבע, ו... אחר כך ישראל, בעצם זה הרב וייסמדל מצא, ישראל כל שבע, וזה בדיוק מופיע פעם אחת בבראשית, וזה שבע, שבת השביעית כמובן, ומה שמעניין מאוד, כל עניין השבת, אומרים פה זה הקידוש פה, כן, השבת, כי בשבת, וישבות ביום השביעי, הכל במקום הנכון. עכשיו ישראל, כל 50 אותיות, כפי שראיתם שם, הפילי פלאים זה שעל פי הקבלה, ידוע שבת קשורה לשבע, המלכות, וחמישים זה שערי בינה. מה שמעניין מי שיודע, הזוהר אומר שהשבת קשורה לבינה, בני ובנכם. כן, קשור לבינה, וזה הזוהר אומר לדורתם שני דורות, דורות של כביכול של שבע ושל חמישים, כלומר דירות. ככה שרואים פה קשר מאוד מעניין בין הקודים בתורה וקבלה. מלכות, בינה, זה היסודות המפורסמים בקבלה. יחד עם זה, גם שמופיע פעם אחת הופעה בבראשית, כל שבע, ושמופיע בדיוק בפסוקים הנכונים, כמו ויחולו, כל השמיים ואז, זה הכל מופיע פה, כן? וכל הסיפור של הבריאה בדיוק מופיע, וידוע מה שהגמרא אומרת, שישראל הם בן זוג לשבת,
השבת טענה אין לנו בן זוג, יום ראשון יום שני, יום שלישי רביעי, ולנו אין שום דבר. לכן כשברוך אמר, השבת היא בן זוגכם, אנחנו כך שרים, אחד עדי לקראת קלה, ושבת נקבלה. כך שיש שילוב מעניין של קבלה, שבע מלכות, של חמישים, ושניהם קשורים לשבת. הבינה גם קשורה לנשמה, ונות יבן כתוב פסוק, כן? נשמת בינה ויבינה, כמו שנשמה קשורה לבינה. זה מה שנשמה יתרה בשבת, הבינה שבת גדולה,